שלום לכולם, אני שמח לארח את נירית גורקרבי. שלום נירית. נירית היא צלמת מהמכללה לצילום של קריית אונו, סיימה לא מזמן, יוצרת די עשירה במגוון וביצירות שלה. נירית, את יכולה לספר לנו קצת על עד הנקודה שהגעת אליה ביצירה שלך עד כה? בעצם הנקודה האחרונה שהגעתי לה הייתה עבודת גמר האחרונה שלי, שהתעסקה עם הנושא של ילדות, עם זיכרון של ילדות, עם הפנטזיה של הילדות ועם מה שאני מתמודדת היום, שזה ההתפרקות הזאת והניפוץ הזה של הפנטזיה הזאת, וגם הפרדה ממנה, הפרדה מהילדות, לא מהפנטזיה. אני מקווה שגם מהפנטזיה. זה לא בריא לחיות עם הפנטזיות, ובעצם על זה אני מדברת בעבודה. אני, יש לי כל מיני דימויים שעוסקים שהם נורא אסתטיים והם נורא יפים, אבל יש להם מטען של כאב ומסר בעצם שמגיע איתו. נגיד אם אני עולה לי בראש דימוי של סינדרלה עכשיו, אז המסר הזה של שזה בסדר שזה לא, שזה בסדר שיש את זה פירורים, שזה בסך הכל פלסטיק, זה בסך הכל צלחת פלסטיק מה שצילמתי, ושזה... מה החיפוש? מה החיפוש ביצירה? כי יש פה חיפוש. חיפוש ביצירה? אני מחפשת את השבר באופן כללי. כן, אני מחפשת את המקום שזה מתערער, את המקום שהפנטזיה נסדקת, את המקום שהדברים מתחילים להתפוגג. זה המקום שמעניין אותי. וזה בא לך מהמקום הזה והחיפוש הזה, המקום שבו את מחפשת את השבר, את ה... יש מין אפילו עניין של קצת זמן, של כמו משהו של הטרדה, קצת משהו לא שקט ביצירות. גם באופן שאת עורכת את הצילומים, משאירים מין אניגמה. זה בא מאיזושהי היסטוריה אישית, או שזה פשוט מקום שאת אוהבת לחפור בו? אני חופרת באופן כללי. כן, בטח, זה בא ממקום מאוד אישי. זה בא ממקום של התמודדות יומיומית עם מקומות, אני כאילו, זה קצת בעייתי להגיד, אבל יש לי איזו נטייה להסתכל, יש אנשים שמסתכלים על חצי, איזה קלישאה על חצי המלא, אז יש לי איזו נטייה לא בריאה להסתכל על חצי הריק. ואני מנסה להיגמל מזה, אבל זה מקום שאני, זה מקום שמעניין אותי, זה מקום שנראה לי יותר אמיתי. את חשבת מכאן ואילך? בעבודה שאת עומדת ליצור, שאת מבשלת בפנים, יש איזושהי המשכיות, או שפשוט איזשהו נתק ממה שהיה קודם? איך את חושבת שזה יהיה? קודם כל זה אני, אז לא יהיה נתק, אני כל הזמן עובדת עם עצמי, אז יהיה לזה המשך. גם אם זה יתעסק עם דימויים אחרים, זה ימשיך להיות איזה סוג של פורטרט שלי, אז בטח שיש שם רצף. אני מאמינה שאני לא הולכת לסדרה הבאה שלי, לא תהיה של דברים נורא יפים שאין בהם, צילומי טבע לא יהיו שם. זה לא יהיה דברים נורא יפים שנעים להתבונן בהם. זה יהיה דברים שהם מתעסקים עם אסתטיקה, שעדיין את האסתטיקה מאוד... כן, היא קיימת שם, אבל עדיין יש כל הזמן התעסקות עם משהו מתחת לפני השטח שהוא מאיים, שהוא לא נעים, שהוא... זה מה שעושה את העבודה שלך מעניין.